היום אנחנו רוצים לעסוק בנושא מרתק מאוד בחלק אחד מחלקי התורה, והוא נקרא קבלה מעשית. אז היום השיעור שלנו יהיה בעניין קבלה מעשית, רק נלך בין הטיפות ככה לטעום. אז התורה שלנו מתחלקת לפרדס, פשט רמז דרש סוד, הסוד בעצמו מתחלק גם הוא לפרדס, יש פשט רמז דרש סוד של הסוד. וזה מה שלומדים הצדיקים, את התורה הזאת בעולם האמת, שזה החלק דאצילות של הסוד, הוא נמצא שם בעולם האמת. בעולם הזה הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, היא מאוד מאוד עמוקה, והיום אנחנו לומדים אחוזים בודדים ממנה, מהעוצמות של התורה שהיה להם back then בזמן הגמרא ועוד לפני כן, והתורה שלהם היא כמובן הייתה הרבה יותר עשירה, לא רק בתוכן, כי הגמרא אומרת שליהודה בן תימה וחבריו היה 600 סדרי משנה ואמרי לה 700 סדרי משנה בחגיגה י"ד. ובגמרא במסכת עבודה זרה בדף י"ד, הגמרא אומרת שמסכת עבודה זרה של אברהם אבינו 400 פרקים. היום מסכת עבודה זרה שלנו היא רק 5 פרקים. אז גם בתוכן הלכנו והידלדלנו מאוד, גם אם תגיד שלא 700 משניות, בסדר? 600 סדרי משנה היה להם. היום יש לנו רק 6 סדרי משנה כמו שהולכת ומונה אותם הגמרא במסכת שבת, בדף למד א' עמוד א', על הפסוק והיה אמונת יתך חוסן ישועות חוכמה ודעת, והיה אמונת סדר זרעים יתך סדר מועד חוסן סדר נשים ישועות חוכמה ודעת נזיקים קודשים טהרות. בסך הכל 6 סדרי משנה, היום יש לנו 1%. אם תגיד היה להם 600, יש לנו 1%. אם תגיד היה להם 700, יש לנו פחות מ1% אפילו, מהכמות של התורה. לא רק הכמות היא דלדלה עם הגלות, אלא גם האיכות של התורה. אז ברוך השם שהאיכות של התורה היום היא טובה, ופרצת ימה וקדמה, אבל היא מאוד מוגבלת, היא מאוד מצומצמת, והרבה מהחלקים של התורה עבדו לנו עם הזמן, לא היסודות של התורה, אלא החלקים המהותיים שהם תוספות, כמו קבלה מעשית. ולכן היום אנחנו רוצים לדון בסוגיה הזאת, וזו סוגיה מאוד מרתקת. כמו שיש לנו בפשט לומד תורה, ויש לומד הלכה למעשה, שזה לומד את הפוסקים עד שהוא מגיע לשולחן ערוך עם הטור ונושא כליו, ואז הוא מגיע להלכה למעשה מה לעשות. אותו דבר יש לנו גם הלכה למעשה בקבלה. גם קבלה יש מי שלומד קבלה, שזה מה שנקרא, יש אדם לומד את הגמרא, והוא לא הגיע להלכה למעשה. ואם הוא לומד שולחן ערוך, הוא כן מגיע להלכה למעשה. אותו דבר, כנ"ל כזה, יש לנו גם כן בעניין של הקבלה. יש אדם לומד עץ חיים, והוא לא הגיע להלכה למעשה. ההלכה למעשה בקבלה היא מתחלקת לשתי קטגוריות. קטגוריה ראשונה זה כוונות, והיום זה נפקא מינה, כי יש הרבה שמתפללים עם הכוונות, והרב בניהו, השם ישמור אותו, מילא את כל העולם בדעה עם הסידורי תפילה שלו, ומה שהוא עשה, והסידורים שלו שמאירים עיניים בכל חלקי התפילות שלנו, זה הכל הוא סידר את זה, אז ודאי אנחנו מחזיקים לו טובה עצומה על הזכות הזאת, העצומה של הסידורים של הרב בניהו מנהר שלום. אבל חוץ מזה, יש עוד קטגוריה אחת, שגם היא נקראת הלכה למעשה בחלק של הקבלה, והוא נקרא קבלה מעשית. לא סתם זה נקרא מעשית, זה הלכה למעשה. עושים עם זה כל מיני פעולות עצומות ומדהימות, תכף ניגע במקורות. בכל מקרה, מה שיצא לנו בהקדמה הקצרה הזאת שעשיתי, זה שהתורה מתחלקת לפרדס, גם חלק הפרדס מתחלק לפרדס, וגם בו אנחנו מוצאים רבדים שונים של עומקים גם בחלק הקבלה. החלק שנקרא הקבלה הלכה למעשה, הוא למעשה החלק הכי עמוק שיש לנו בתורה כרגע. אנחנו היום לא יודעים כל כך הרבה על החלק הזה, בכוונה הקדמתי שהרבה חלקים נאבדו לנו עם הזמן של הגלות לאורך הגלות. לא סתם המשנה אומרת, הברייתא אומרת בסוף מסכת סוטה דף מ"ט, אז לא מדלדלה. אנחנו הולכים ומדלדלים בפרט בחלק הזה של הקבלה מעשית, ונצא קצת לטיול רבותיי היום בסוגיה המרתקת הזאת של קבלה מעשית, והרבה פעמים אנחנו מוצאים חכמים שהיו יכולים להגיד לך מה חלמת ומה ראית, והיו יכולים לבוא עליך בחלום. ודברים הזויים שאנחנו מוצאים אותם, יש עוד ניצנים שעוד נשארו גם בדור הזה, אבל בדורות הקודמים היינו רואים את זה הרבה יותר. בבא סאלי היה יכול לעשות אותות ומופתים רק מזית אחד קטן, היה אומר תאכלי את הזית הקטן הזה והמחלה תיעלם. וככה היה. ולא אחד, ולא שתיים, ולא עשרות, מאות רבבות אנשים היו עוברים דרכו, והוא היה עושה אותות ומופתים. וגם הרב יהודה פתאיה, יש סיפורים עליו מבהילים. ויש צדיקים שהיו יודעים לנבא עתידות מה יקרה בעוד דור, ויש כאלה שהיו יכולים לספר עליך
דברים מדויקים, זה לא כמו היום יש לך איזה בבא, אומר לך מי זאת שרה? אתה לא יודע מי זאת שרה, שרה עשתה עליך עין, זאת היא. עכשיו לך תחפש מי זאת שרה, עד שאתה קולט, היה לי שרה אחת, המורה בכיתה ב', קראו לה שרה, זאת היא, מאז. אז כמובן שהדברים תלושים מהמציאות, חוכמת הקבלה היא מדויקת ומדוקדקת. זה לא אחד יסתכל לך בתפילין או במזוזה ויראה כתוב על לבביך, וזה לא מדוקדק יפה על לבביך, אז הוא אומר לך, יש לך בעיה בלב, יש לילד שלך בעיה בלב, והוא הולך ומשחק, לפעמים זה פוגע, לפעמים זה לא, אבל אלה ניחושים בעלמא. חוכמת הקבלה האמיתית היא קבלה מעשית, כותב הרמ"ק, היא מדוקדקת, היא מדויקת וקשורה לספירות העליונות. הוא הדין בחוכמת הפרצוף. הרבה פעמים אנחנו מוצאים בזוהר, למעשה זה 3 מקורות שהזכרתי אותם באחד השיעורים פה. זוהר חדש בדף למ"ט, זוהר יתרו בדף ע', תיקוני הזוהר, תיקון ע', דף קכ"א. ובכל המקורות האלה אנחנו לומדים על חוכמת הקבלה, וכותב שם הרמ"ק, זה לא ניחוש בעלמא. ככה הוא כותב באור יקר, אלא הפרצוף של הבן אדם, הצבעים, הצורה, כל הסימטריה, הגודל, המשקעים, הכל רומז לספירות העליונות, ומי שמכיר אותם היטב, אז הוא כותב שמה שהוא יכול להגיד על הבן אדם ולדעת בדיוק איפה הוא אחוז ומה העניינים שלו ומה התיקונים שלו, וראינו הרבה כאלה שעשו את זה לאורך מרוצת הדורות, גדולים וקדושים וטהורים שבאמת היו בקיאים בזה. לא בניחושים בעלמא, אלא בחוכמה מדויקת ומדוקדקת. וזו העבודה הקשה שבמקדש, איך מגיעים למדרגות האלה? האם בדור הזה אפשר להגיע למדרגות האלה? אז קודם כל כותב הזוהר שהצד השווה בכל המקורות שאנחנו מוצאים, לענייני קבלה מעשית ולענייני עשיית אותות ומופתים, זה כמובן רוח הקודש, שצריכה לנחות על הבן אדם. אם הבן אדם הוא מרכבה לשכינה, שכינה שורה עליו, הוא יכול לעשות הכל, להפוך את כל העולם. על זה נאמר צדיק משה ליראת אלוקים. הצדיק יכול לעשות הכל. אבל אם הוא לא מרכבה, אז לפעמים יש גם מרכבה לסטרא אחרא שסמ"ם רוכב עליו. והמקור של זה, קודם כל זה זוהר. זוהר פרשת תרומה בדף קכ"ח עמוד א', והזוהר כותב שמה שהכי קשה, העבודה הכי קשה שבמקדש, זה להתקדש ולהזדכך ולהוריד עליך מדרגות של השכינה. לא רק זה, תכף אני אקרא לכם את הלשון, להשאיר אותה עליך יותר קשה מאשר להביא אותה עליך. כי ברגע קל שבקלים אתה תתעצבן והיא בורחת, אתה תכעס והיא בורחת, אתה תסתכל איפה שלא צריך והיא תברח. ואז להחזיר אותה הרבה יותר קשה מלהביא אותה לכתחילה. בואו נקרא לכם את הלשונות. זוהר תרומה קכ"ח, אמר רבי שמעון בר יוחאי, רוח הקודש, אי אפשר לזכות בה, אלא באגר שלים. צריך שכר שלם, התאמצות, השתדלותה רב וסגי. היינו על ידי קדישת היצר הרע שלו, והעמידה בכל המבחנים שהשם יעמיד אותו. כי יעמיד אותך ב1000 מבחנים, במידות, בכסף, באישה, בילדים, אם אתה מעגל פינות בעבודת השם, אין לי כוח לקום לברוך שאמר והיה העולם, אז אני אעשה את זה בישיבה, אין לי כוח לקום לוידוי על המיטה, אז אני אעשה את זה בשכיבה, אין לי כוח לא להסתכל עכשיו, אני כן לדבר, לא לדבר, כל העיגולי פינות האלה, בקטנות אתה נבחן, בקטנות אתה נבחן, ואתה מוריד מעצמך איכויות של שכינה ששורה עליך, ובהידקותא דגרמה, זה אומר טהרת הגוף שלו, זה לזכך את זוהמת הנחש, וטהרת הגוף שלו זה מקווה, זה מיעוט שינה, מיעוט אכילה, מיעוט דיבור, סיגופים, להחליש את הזוהמה של הנחש שנמצא עליך, חוץ מהקליפה שאתה שמת עליך בעוונות שלך, יש עוד קליפה מהאדם הראשון וגם אותה אתה צריך להחליש, בהידקותא דמשכנה. יש אומרים שזה קיה לגוף והקודם קיה לנפש. גם את הנפש צריך לתאר מכל הפגמים, מכל החטאים, כי השכינה לא תתרצה לרכב על מרכבה שהיא לא בדיוק טהורה. אז צריך להיות טהור ב100%, ואז בחינות של השכינה תרד עליך. אם לא טהור 100%, טהור 90%, זה לא יעבוד. אז אתה תקבל מדרגות קטנות. ברעותה דליבה ונפשי. מאוד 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 צריך לרצות את זה, מאוד מאוד, ברעותה דליבה ונפשה, בכל הלב שלו, בכל הכוונה שלו הוא רוצה להגיע לשם. המלך הוא כותב בספר החזיונות שלו, ולמה זכה לכל המדרגות האלה? כי מהביל את העולם הזה מכל העולם הבא. הכי חשוב לו, לא אכפת לו כלום, לא אכפת לו הבגדים, האוכל, איך יקראו לו, לא יקראו לו, וזה מה שאומר, השתווית
בסוף שערי קדושה, שם בחלק הרביעי, הוא מביא, השתווית, מה זה השתווית? מעליבים אותך ומשבחים אותך, אתה מרגיש אותו דבר? זה מי יכול להגיד על עצמו? מי יכול להגיד על עצמו? שהוא שומע שבחים על עצמו, ביזיונות על עצמו, זה בעיניו אותו דבר. לא שהוא מחזיק את עצמו, זה מדרגה א', יש מדרגה ב', שזה אותו דבר. אז צייץ, אז לא צייץ, מה אני מתרגש? לא שהוא מתרגש והוא מחזיק את עצמו, זה עדיין עוד לא השתווית. השתווית זה שמלכתחילה כשהוא שומע את הביזיון, זה כאילו הוא שמע את השבח. וזה מדרגות של מלאכי השרת. ולוואי דייחי למיר בחלה דשבי מדורי העימה. הלוואי כל זה, כל הרשימה, ולוואי דייחי למיר בחלה דשבי מדורי העימה. הלוואי שהוא יכול לעשות קצת רווח לשכינה שתשרה עליו. ואם כל דע, אם אפילו אחרי שהוא כבר משך עליו, דייח בערך מישור, חייב ללכת בדרך ישר, דלא יסתי לימינה ולשמאלה, ואיליו מיד הסתלקת מיני והתרחקת מיני, ולייחי למיר בחלה כדי בקדמיתה. הוא לא יוכל להחזיר אותו כמו בתחילה. אז תראו כמה אדם צריך לעמול קשה מאוד כדי להגיע למדרגות כאלה של רוח הקודש, של אותות, של מופתים, של לראות מה קורה מעבר, לבוא בחלום. כל מיני סוגיות כאלה שראינו באמת שיש גדולי ישראל שהגיעו למדרגות כאלה, וזה הכל אחרי עבודה, אחרי עמל מדוקדק, אחרי הידקותא דנפשי רעותא דליבה, כל מה שהזוהר הזכיר כאן. אז איך מגיעים לזה באמת? האם אפשר, הרי בהכרח איננו הרואות שיש כאלה דברים. איך אפשר להגיע לזה? אז רבותיי, יש דרך ארוכה שהיא קצרה ויש דרך קצרה שהיא ארוכה. הדרך קצרה שהיא ארוכה היא מסוכנת מאוד. ואם הוא ילך בה, הוא יוכל לעשות אותות, הוא יוכל לעשות מופתים, הוא יוכל לשנות את הטבע. יש דרך ארוכה שהיא קצרה והיא דרך בטוחה, זאת היא דרך המלך, אבל היא קשה מאוד. אז הזוהר הזה, כשהוא דיבר על מה שדיבר, זה בדרך הזאת היא הארוכה, שהיא קצרה. ותכף אנחנו נדבר במהלך השיעור על הדרך הזאת, איך עושים את זה, איך משיגים, מה אנחנו הקטנים, איך כן נוכל בכל זאת, גם שלא הגענו למדרגות כאלה, כן להוריד על עצמנו איזה משהו. זה הדרך הארוכה שהיא קצרה. עכשיו אנחנו רוצים לדבר על הדרך הקצרה שהיא ארוכה, והיא מסוכנת מאוד. ומרן החידה עליו השלום, כותב במדבר קדמות, במערכה ח' אות י"ז, הוא מונה 15 חוכמות. 15 חוכמות. יש חוכמת השיעור, חוכמת המוזיקה, חוכמת שיחת אילנות, שיחת קלים, 15 חוכמות. החוכמה הי"ד, ה-14, חוכמת ידיעת שורשי השמות של המלאכים, וכל אחד היה מקום כבודו, איפה המדור של המלאך הזה, איפה גר המלאך הזה, כדי למשוך אותו אליו, וכל אחד היה מקום כבודו בעולמות ובספירות, ופעולתם ותשמישם היא נקראת קבלה מעשית. אז מה זה באמת קבלה מעשית? זה לדעת שמות הקודש, לדעת שמות של מלאכים, להשביע את המלאכים לעשות מה שאתה רוצה, כי אתה צריך להשביע אותו בשם שלו. אתה לא יכול להגיד, אני משביע אותך שר של שכחה, כמו שכותב הטור בסימן קצ"ט. צריך להגיד את השם שלו, והוא כותב גם את השם שלו שם. ולכן כל המפרשים אמרו, לא תתעסק בהשבעות, זה מסוכן מאוד. תכף תראו מה אמר הוא כותב על זה, דברים איומים ונוראים. אבל זה אתה צריך להשביע אותו בשם שלו. משביע אותך פלוני, שר של שכחה, שלא תביא לי שכחה. השבעה. ולא רק זה, לדעת שמות הקודש בספירות העליונים, כך כותב מרן החידה, מדבר קדמות זה נקרא קבלה מעשית. כאין זה, מצאתי בתפארת ישראל על מסכת חגיגה פרק ב', והוא מבאר מה זה מעשה מרכבה. מה זה מעשה מרכבה? האמת שיש על זה 1000 הגדרות, אבל אני לא נכנס לכל ההגדרות, אני נכנס רק למה שהוא הגדיר, כי זה לדידן. לימוד להרכיב שמות קדושים, להוציא בכוחם פעולות חדשות בעולם. יש הגדרות, הקדוש ברוך הוא שם הגדרות. הציפור עפה בשמיים והבן אדם הולך על הארץ. אבל אם אתה תעשה תוכל להגיד את השמות האלה בצירוף, בכוונה, בזמן, בכל הקריטריונים שצריך, תוכל לעשות שציפור לא תוכל לעוף, ותוכל לעשות שבן אדם כן יוכל לעוף. להוציא פעולות חדשות בעולם, והוא נקרא קבלה מעשית. זה סודות הבריאה, ככה הקדוש ברוך הוא הטביע בבריאה. ומצינו גדולים שכן השתמשו בזה. אני אתן לכם כמה דוגמאות מהר בזריזות. יש גמרא מקסימה במסכת סנהדרין ס"ח עמוד א'. שם הגמרא מספרת על רבי אליעזר בן אורקנוס,
שהיה שונה 300 הלכות, ויש מי שאומר 3,000 הלכות בנטיעת קישואים. מה זה נטיעת קישואים? למה? הוא היה יודע לטעת קישואים? אז יש על זה הרבה דיבור שם, אני לא נכנס לסוגיה. אבל אתה רואה שהיה ידע 300 הלכות, יש מי שאומר 3,000 הלכות בנטיעת קישואים, והוא היה מתלונן, ולא היה אדם ששואל אותי עליהם מעולם. אני יודע כל כך הרבה סודות, ואף אחד אפילו לא שואל אותי על הסודות האלה, וזה לפני 2000 שנה נכתבה הגמרא. מה היום? אנחנו אפילו לא יודעים מה זה נטיעת קישואים. אתה חושב זה קישואים חשווה, לעשות קישואים, מי יודע מה זה הקישואים האלה בכלל? נו מה? 300 הלכות, ויש מי שאומר 3,000 הלכות, והרמ"א כותב, אין הכוונה הלכות, אלא סודות התורה. והוא היה יודע סודות, 3,000 סודות על נטיעת קישואים, והוא היה מתרעם, למה אף אחד מהתלמידים לא בא לשאול אותי על זה? מלבד רבי עקיבא בן יוסף, ומספר רבי אליעזר בן אורקנוס, ופעם אחת אני והוא מהלכים היינו בדרך, ואמר לי רבי, למדני נטיעת קישואים, נדלקו האורות של העיניים של רבי אליעזר, מישהו שואל אותי על נטיעת קישואים, והוא ידע שרבי אליעזר לא מתכוון על חשווה, הוא מדבר על קישואים, הוא מדבר על הקישואים הידועים, זה אנחנו אפילו לא יודעים על מה הם דיברו, זה הכל ברמזים. אמר לו רבי למד אותי, אומרת הגמרא, אמר רבי אליעזר, אמרתי דבר אחד ונתמלאה כל השדה בקישואים. אמר לי רבי, לימדתני נטייתן, למדני עקירתן. הראת לי איך עושים את כל השדה קישואים. עכשיו תראה לי, עכשיו מעט, העיניים שלנו, היה שם השדה, אמר איזה מילה, כל השדה התמלא קישואים. זה מדבר על חקל תפוחים קדישין, על השדה העליון. קישואים זה אורות של שפעים שהוריד לה. יש כל מיני סודות בזה. אמר לו, לימדתני נטייתן, תלמד אותי עקירתן. אומרת הגמרא, אמר רבי אליעזר איזה דבר, ונתקבצו כולם למקום אחד. וזה קבלה מעשית. רש"י מפרש שם כישוף, ורוב המפרשים, גם היעבץ מביא את זה בסימן רש כ"ד במור וקציעה, והוא כותב שזה היה קבלה מעשית, ואתה רואה שם שהם השתמשו בקבלה מעשית. אז אמרו שמות, ביטלו את החוקים הטבעיים, המטאפיזיים, שיש בעולם הזה. איך עשו את זה? זה על ידי השמות הקדושים שדיבר בהם מרן החידה, שמי שיודע להגיד אותם יכול לשנות את הטבע. דומה לזה שמה במסכת סנהדרינים, כבר פתחתם, תשארו שמה. סמכי עמוד ב', שם רבי חנינה ורבי הושעיה, אבו יתבי כל מעלה שברתה, ועסקי בספר יצירה. אז היו עוסקים בספר יצירה, והיה ערב שבת, לך עכשיו תשחט עגל, לך תמצא אם זה כשר או לא כשר, וניפוח, והכניסו את היד, והוציאו סרחות, ויש יראת שמיים בגלת או לא גלת, מיבראו לאו עגלי בתליטאי ואכלי לאו. היו בורים עגל והיו אוכלים אותו, וזה היה בשר, היה טעם של בשר. כמו אצל אברהם אבינו, כתוב אצל בן הבקר אשר עשה אברהם, שועדה עשה, שחט, עשה בספר יצירה, ולכן הוא נתן להם לאכול חלב. איך הם אוכלים חלב? חלב עם בשר מיתיר, אז יש על זה 10 תירוצים. אבל יש תירוץ הכי פשוט, זה לא היה בכלל בשר, זה היה פייק מיט, מה שנקרא טופו, זה לא היה אמיתי. אז אם זה מהאדמה, איך זה יהיה בשר? אז יש מי שאמר, כן, זה יהיה בשר, עפר מן האדמה, והבשר שלנו זה עפר מן האדמה וזה בשר. יש מי שאמר, לא, זה היה פייק מיט, זה היה טופו כזה, הוא הרים את זה, וזה היה פרווה, לכן נתן להם לאכול את זה, עם החלב, עשה להם חלב. ועוד שמה, הגמרא מספרת עוד יותר על מי שהשתמש בקבלה מעשית, וזה היה רבה שברא גברא. כמו המהר"ל, אבל יש לנו הסתפקויות והסתייגויות אם באמת המהר"ל ברא גולם או לא ברא גולם, כי אם זה היה באמת הוא ברא גולם, למה זה לא זכה לפרסום ענף בכל ספרי השו"תים של אותה תקופה? למה לא פלפלו בזה? היו צריכים להתחיל לפלפל, מצטרף למניין, לא מצטרף, אם זה ככה, אם ראו אותו או לא ראו אותו, אם אמר כזה, אף אחד לא מדבר על זה. כל כך התפרסם הסיפור שהמהר"ל עשה גולם, עד שהגולם נהיה יותר מפורסם מהמהר"ל מפראג. עד כדי כך. אבל בכל מקרה, יש לזה בית אב, בגמרא בסנהדרין סמכי, רבא ברא גברא ושדרי לקמא דרבי זרע. אמר לו, לך לרבי זרע, תראה לו את הכוח של האלוקים שלנו, מה אנחנו יכולים לברוא, איזה כוח נתן לנו. הווה קמשתהי בעדי, רבי זרע ראה אותו, אמר לו, מה שלומך? מי אתה? ולא הווה קמא אדר לי.
והוא לא יכל לברוא, כי מי יכול לתת לנו דיבור? זה רק הקדוש ברוך הוא נותן לנו כוח הדיבור, רוח ממללה. אמר לה, מן חבריה את, אתה מהאלה שהחברים בורים כדי בשעת הפנאי בונים בני אדם, טוב להפרח, אומרת הגמרא, ובאותו רגע מת, נפל ומת. זה אותו אחד שאין לו אפילו נשמה. בבמות דף מ"ט עמוד ב', אותו דבר אנחנו מוצאים על קבלה מעשית, זה ישעיה הנביא שברח מהמלך מנשה הרשע, שעשה לו צרות ושמות ושפטים. וזה היה ישעיה הנביא, זה היה סבא שלו. וזה מנשה, צב אל ביתך ולא תחיה, דף י' עמוד א', מסכת ברכות. כי מת אתה, אמר לו, למה אתה אומר ככה? אמר נפקי בני דלא מעל ימיני. הוא ראה ברוח הקודש חזקיה שיצאו ממנו בנים לא טובים. מה עשה חזקיה? אמר לישעיה, תן לי את הבת שלך, אולי הזכות שלי והזכות שלך תבטל את הגזרה. ובאמת אשתו של חזקיה בשעת המעשה ערערה על לביל מורדוך, על אחד העבדים שלו, ומשכה לילדים נשמות כאלה. ודיברתי על זה כבר בספר שלי, מרכבות קודש, שמה שאתה תחשוב זה מה שיצא. איך שמכינים עוגה, ככה העוגה יוצאת. תשים סוכר יצא מתוק, תשים מלח יצא מלוח, תשים חומץ יצא חמוץ. ככה הילדים יוצאים. ולכן היום אנחנו מוצאים הרבה בעיות עם הילדים, כי עושים ככל העולה על רוחם. כדאי להשיג את הספר מעשה מרכבות קודש, שוודאי הבאתי שם רספי, מתכון לפי המקובלים, לא הבאתי משלי ולא מדידי ולא מכיסי. הכל מדברי רבותינו המקובלים. בסוף ראינו מה עלה בגורלו, נולד מנשה, ומנשה רצה לרצוח את סבא שלו ישעיה. רצה לרצוח אותו, וישעיה ברח ממנו, ומנשה על הסוס אחריו, עד שאמר מנשה, אמר ישעיה מילתא, ונכנס תוחץ ארז. אמר מילה ונכנס, נבלע בתוך העץ ארז. ראה את זה הנכד שלו הרשע מנשה, אמר תביאו מסור. אומרת הגמרא, התחילו לחתוך את העץ עד שהגיעו לפה של ישעיה, וחתכו את העץ בפה שלו, ויצא ישעיה מהעץ, מת, נפל ומת, וככה מת ישעיה הנביא. ולמה דווקא הפה שלו? כי הוא אמר, כסדום היינו, כעמורה דמינו, אוי לי כי נדמתי, כי תמס שפתיים אנוכי, ובתוכם תמס שפתיים אנוכי יושב. כיוון שהוא דיבר על עם ישראל ככה, גם שהוא אמר את זה בריתחה, להוכיח אותם, דקדק איתו הקדוש ברוך הוא, ומת בצורה כזאת מבישה. אז תראה איזה עוצמה היה לו להגיד מילה, להיכנס בתוך עץ. מסכת בכורות ח' עמוד ב', הגמרא מביאה שמה דיאלוג מרתק בין רבי יהושע שהיה מקובל עצום לבין חכמי אתונה. וחכמי אתונה אמרו לו, בנה לנו בית באוויר העולם. אם אתם יהודים כאלה חכמים, תעשה לנו בית באוויר. אומרת הגמרא, הזכיר שם וריחף באוויר. תבינו, היום הסיפורים האלה נראים לנו כל כך הזויים, כי אנחנו כל כך רחוקים ממציאות כזאת של שימוש בקבלה מעשית, כי אין אותה היום. תכף נראה גם למה. אבל אתה רואה איזה מציאויות שאם חז"ל ברוח קודשם כתבו את זה בתוך הש"ס, זה כדי ללמד אותנו כמה אנחנו עוד רחוקים היום. אמר, טס באוויר, אמר להם, תביאו לי לבנים וטיט ואני בונה לכם פה בית באוויר. אז כשתעשו בקשתי, אני עושה בקשתכם. אז הוא דיבר איתם, ואתה רואה שיכל לעשות את זה, גם צילה בן של דן בזוהר פרשת בלק, כשבא בלעם בן באור, הנה עוד מעט היורצייט שלו, יימח שמו שבוע הבא, אז עלה בלעם בן באור, כשהוא עלה למעלה באוויר, צילה עלה אחריו באוויר, והתחילו להילחם, וכל המלחמה בחרב הייתה באוויר. הכל היה באוויר, עד שבלעם חתך את האוויר, נכנס בפנים. רבותיי, הדברים האלה נשמעים לנו כל כך חסרי שחר, זה כל כך נראה רחוק, והמציאות ככה הייתה, כשהיה שמות הקודש, זה כנגד זה היה גם כישופים בעולם, היו דברים מתעתעים, עד שאנחנו מוצאים הרבה פעמים בחז"ל, כשפגש איזה מת, אמר לו, אתה מהחיים או אתה מהמתים? שעד כדי כך שהיו מזוכחים, היו יכולים לראות אפילו מתים, שהיו צריכים להזדהות אם הם חיים או מהמתים. ומי הדוגמה הכי קלאסית של שמות הקודש והשתמשות בהם, אם לא רבי עקיבא וחבריו, בארבעה נכנסו לפרדס בחגיגה י"ד-ב', שארבעה נכנסו לפרדס, עלו לעולם היצירה, ודרך העלייה צריך לעבור את מחצב הקליפות. וזה בדיוק כמו אדם שהוא נפטר מהעולם. אתם זוכרים שלימדתי אתכם שאדם נפטר מהעולם, 3 ימים ראשונים הכי קשים. הכי קשים. לכן זה טוב אם אתם מכירים מישהו שנפטר מהעולם, תשלמו כסף לתלמידי חכמים, או אתם בעצמכם, תטענו 3 ימים, לא 3 ימים רצוף, כי זה קשה, לפחות מהבוקר עד הערב, להשתתף בצער של אותה נשמה ולקחת ממנה קצת מהצער.
זה חשוב מאוד, הרב פתיה כותב 3 ימים לפטירה, אפשר, אם עושים תיקון הנפטרים, אפשר להציל אותו מחיבוט הקבר. 3 ימים הראשונים הכי קשים, לכן חז"ל אומרים בכ"ז מועד קטן 3 ימים לבכי, לא סתם לבכי, כי אז הצער הכי גדול של המת. כשהוא ב3 ימים ראשונים הוא עובר דרך הרי החושך, ואז הוא עובר דרך מקום חשוך כמו שכותב רבנו הארי, מרן החידה, הבאתי את זה גם בספר שלי, עוד מעט שיצא בעזרת השם בקרוב, וגם בדרשות שעשינו, יש 3 ימים של חושך, הוא צריך לעבור להגיע למעלה. ההגיעה למעלה עוברת דרך מחצב של חושך. אם הוא זכה לעבור אותו בשלום, זכה. למה תורה? נר תורה, נר מצווה, תורה אור, התורה מאירה לו את הדרך. אם לא, הוא תקוע ב3 ימים חושך האלה ונשאר שם יותר מ3 ימים. הוא הדין בעליית נשמה. אדם שעושה עליית נשמה בשמות הקודש כמו אצל רבי עקיבא וחבריו, יש מקום שאתה צריך לעבור אותו. אם לא שלם, אם לא עברת אותו בשלמות, הציץ ונפגע, הציץ ומת, איבד את דעתו, כפר, זה הכל כי הוא עבר את המקום הזה לא בשלום. הוא הדין גם כל יום שאדם הולך לישון. אם הוא זכה, הנשמה שלו עוברת את מחצב הקליפות, עולה למעלה למציבתא דרכיה, מדברים איתו, מגלים לו, הוא חוזר, רענן, עם הרבה מטען רוחני. ואם לא, אז כולנו תקועים כאן, יוצאים מהגוף ולא עולים למעלה. חשוב מאוד העניין הזה. כתבתי על זה באריכות דווקא שבוע שעבר, אבל אין לנו זמן להיכנס ללינק הזה של עליית נשמה ושינה וכל העניינים האלה. רבותיי, כל הסוגיות האלה זה שימוש בקבלה מעשית, כל הסיפורים האלה, אם זה הסיפור על רבי אליעזר שעשה 3,000 הלכות עם הכישויים שלו, אם זה רבי חנניה ורבי הושעיה, לתליטאי שברו, אם זה רבה שברא בן אדם, אם זה ישעיה הנביא שנכנס בתוך העץ ארז, או חכמי אתונה לרבי יהושע שהוא ריחף באוויר, כל שכן 4 שנכנסו לפרדס, הכל זה בקבלה מעשית. והשאלה איך עשו את זה? הרי חלקם אמוראים ולא תנאים. איך הם הצליחו להגיע? הרי בית המקדש לא היה קיים אחר כך. נו, אז איך הם עשו את זה? מילא שהיה בית המקדש קיים, אז היה עולם אחר, מציאות אחרת. אבל כאן אחרי שבית המקדש נחרב, נחרבו איתו גם הרבה מאוד מהסודות. הכל נעלם, הכל נסתם למעלה בשמיים. איך עשו את זה? וכל שכן אם אנחנו מוצאים על בבא סאלי שעשה ניסים, ועוד הרבה אחרים לאורך ההיסטוריה שעשו המון ניסים. איך עשו את זה? איך השתמשו בזה? אז קודם כל, למה אסור? מרחו מביא 4 טעמים. הוא לא מביא את הטעמים האלה במקור אחד, אתה צריך ללמוד הרבה מרחו בכל מיני מקומות בכתבי הארי כדי ללקט. אז אחרי שליקטתי ודיברתי בזה באריכות, אז עלה לי 4 טעמים. הבאתי אותם בשו"ת מרכבות ארגמן חלק א'. בחלק א', באורח חיים בסימן ח', שם נשאלתי על עניין כוס הישועות. אתם מכירים את הכוס הזאת שיש עליה כל מיני שמות של הנערות של גן העדן עם כל מיני צירופים. האם זה אמיתי או לא אמיתי, האם זה עובד, מי חתום על זה, מי לא חתום על זה, ושם הבאתי את כל הסוגיה הזאת. אולי נעשה לכם שיעור גם על הכוס הזאת כי היא באמת מרתקת. ואחרי התשובה כתבתי שם קצת על קבלה מעשית. והזכרתי את 4 טעמים שמרחו כותב שאסור להשתמש בקבלה מעשית. אז הטעם הראשון הוא מביא בשער מצוות פרשת שמות, שעל ידי קבלה מעשית יכול אדם לעשות דברים נפלאים על ידי השבעת שמות הקודש, אך דע שכל העושה השבעות אלו גורם שיבואו לפיו תמיד ברכות לבטלה. כי עבירה גוררת עבירה, ואותם המלאכים שהוא משביע אותם מתגרים בו. ולכן הם מביאים לפה שלו ברכות לבטלה. אז קודם כל זה עבירה, אבל הוא לא מסביר מה העבירה. איזה עבירה יש בזה? אז ממשיך המרחו וכותב שמה, ושאלתי למורי, הרי ראינו בדורות הראשונים שהיו משתמשים בשמות הקודש, ובפרט בפרקי חלות שהיה רבי ישמעאל ורבי עקיבא משתמשים בהם לפתיחת הלב והזכירה. איך יכול להיות בעולם שרבי עקיבא בן יוסף, אומרת עליו הגמרא עירובין כ"א ב', שהיה דורש על כל קוץ וקוץ שבתורה תילי תילים של הלכות משחר עד ערב? איך? והזכרתי, הלכות הכוונה סודות. איך? מה, כמה זיכרון צריך? ג'יגה, לא יודע כמה ג'יגה אתה צריך. הרי אתה רואה שזה לא, עזוב, היה לו עמל של תורה, ויש על זה הרבה, נתן מסר נפש, התבזה, שנא בהתחלה תלמידי חכמים, בסוף נהיה העבד שלהם ושמה שלהם, כמו שמוכח מהגמרא שהוא שנא אותם בפסחים דף מ"ט, והיה שמה שלהם בי"ב עמוד א' חגיגה, שהגמרא אומרת שהוא שימש את נחום איש גמזו 22 שנה,
נו, ומסר נפש על התורה, עד שמשה רבנו רואה אותו בפ"ח מסכת שבת, והוא מקבל ממנו חלישות הדעת, אומר אדם גדול כזה, אלה שעל ידך אתה מביא לי תורה על ידי, אומר לו שתוק ככה עליו במחשבה תחילה, אתה רואה שרבי עקיבא מסר נפש, כמה נפש שתמסור, בחיים לא תצליח להגיע למדרגות כאלה. זה בלתי אפשרי. מרחו שואל את זה את רבנו הארי, איך הם הגיעו לזיכרון כזה? על כל קוץ וקוץ, מה זה קוץ וקוץ? שעטנז גץ, בדק חיה, כל הקוצים האלה, על כל אחד דרשות של סודות מבוקר עד ערב, צא וחשוב כמה סודות הוא ידע, כמה תורה הוא ידע. רבי אליעזר שאומר כל הימים דיו, כל בני אדם לבלרים, כל השמיים יריות וכל הקנים קולמוסים, אין אני מספיק לכתוב את התורה שלמדתי מרבותיי. זה לא סלנגו משל, כפשוטו, כמויות של תורה היה להם. איך, אומר המרחו, זה לא אנושי, זה לא הגיוני לזכור כל כך הרבה. איך הם ידעו? בהכרח, כותב המרחו, שהם השתמשו בשמות הקודש בקבלה מעשית, לפתיחת הלב והזיכרון. וכמה שאתה נכניס, התורה ארוכה עם עניין ורחבה מארץ מידה, אין לה סוף, אין לה עומקים. הרי בית לחם יהודה כותב, הוא מביא את השער הגלגולים, שכותב שעל כל אות שבתורה יש לך תרי"ג פירושים. אתה יודע מה זה הדבר הזה? על כל אות תרי"ג פירושים? צא וחשוב, איפה אתה תצא מראש מזה בכלל? לא מדבר על זה שאנחנו, איפה, מה אנחנו? יודעים איזה 2 מילים, יודע לספר איזה סיפור ובדיחה, וכבר קוראים אותו הרב הגאון. אתה מבין מה היום יש את זה? אבל צריך להביא אנשים לבית מלון, אז מה נעשה? איך לא נקרא לו הרב הגאון? אז חייבים לקרוא לו הרב הגאון. וזה מביש כל יודע הספר. בוא תראה מה הם ידעו, בוא תראה מה ידעו, בוא תראה מה זה תורה שהייתה לגדולים, לראשונים. ואנחנו היום, הרב חידה קורא לזה, במדבר קדמות בערך, במערכה ח' שהזכרתי, אות י"ז. הוא כותב נפקא מינה, בוא תראה מה הם ידעו ומה אנחנו. אנחנו אפילו יתוש אנחנו לא לעומתם. ולא סתם חז"ל אמרו אם הראשונים כמלאכים אנחנו כבני אדם, ואם הראשונים כבני אדם אנחנו כחמורים, ולא כחמורו של רבי פנחס בן יאיר, שהגמרא אומרת בחולין דף ז' שהיה חמור חכם. והמאמר הזה בשקלים דף י"ג ובשבת קי"ב, גם בירושלמי וגם בבבלי, להורות כמה אנחנו חמורים יותר גרועים מחמורו של רבי פנחס בן יאיר. שהזוהר כותב בפרשת שמיני דף ל"ו שהיו מענישים אותו ומדקדקים איתו כשהוא היה מצייר את רבי פנחס בן יאיר. אבל זה חמור, מה אתה מדקדק איתו? מה אתה מעניש אותו? בר נחש מסביב לרגל שלו כי הוא לקח את רבי פנחס בן יאיר דרך שהיא סרוחה, ורבי פנחס בן יאיר לא יכול ללמוד תורה. אז על זה שהוא צייר את רבי פנחס בן יאיר, בא נחש וצייר את החמור. אבל חמור דחילק, חמור, מה אתה מדקדק איתו? כותב הרמ"ק, חמור חכם היה. והחמור הזה מדקדקים איתו יותר מאשר מדקדקים איתנו. שתבינו את המדרגה של החמור לעומת המדרגה שלנו. אז אנחנו היום חושבים איזה תורה, כמה אנחנו יודעים, סיימנו את הש"ס, או למדנו משהו, תראה איזה גדולים, כותב מרחו, בעולם לא יכול להיות שהם ידעו כל כך הרבה תורה אם לא השתמשו בקבלה מעשית. אז איך הם השתמשו בזה? אומר לו רבנו הארי, בוא תשמע את התירוץ, כי הם היו נתארים באפר פרה אדומה, ואף על פי שזה אחרי חורבן הבית, וזה מה שאני הקשתי, הרי בית המקדש נחרב, אין פרה אדומה, תבינו מה זה. שבן אדם היה לבית המקדש, מגיע לבית המקדש, והיו מזים ממנו שלישי ושביעי, והיה טובל ומביא קורבן, הוא היה כמו רבנו הארי. אם הוא היה רק מתקדש ומזדכך, כמו שהוא כותב בשער הגלגולים בדף ס"ב, הקדמה למתח דף ס"ב. מה שיעשה אדם בדורות האלה שקול כמו כמה מצוות גדולות בדורם של התנאים, כי הקליפות גוברות מאוד מאוד. זאת אומרת, אם היינו עושים את אותה עבודה שאנחנו עושים כבר עכשיו, בזמן בית המקדש, תוצאות יבול רוחני, היית רואה פי 10 ממה שאתה רואה עכשיו. תבינו איזה עוצמות היה להם. חגיגה כ"ה עמוד א', הגמרא אומרת שמה חבר'ה ים עד כאן בגלילה. חברים היו נתארים בגליל והם היו אמוראים. בית יוסף מביא את זה אפילו בבית יוסף. מרן בשולחן בבית יוסף כותב בסימן שכ"ב ביורה דעה, בימי המוראים היו אוכלים טומאה בטהרה, כי היה להם אפר פרה אדומה. כמה חשוב האפר הזה. היום יש אותו, הוא נמצא בגליל, בתוך חרס, כלי חרס, ומי שזוכה, אליהו הנביא מתגלה אליו, ומזה ממנו שלישי ושביעי, ונפתח. הכל נפתח, פרצת ימה וקדמה צפונה ונגבה, עוצמות עצומות של תורה. אבל מה נעשה? שאנחנו בקושי את אליהו בוזגלו אנחנו רואים, אז אתה רוצה את אליהו הנביא.
אז הערכתי בסוגיה הזאת של אפר פרה אדומה בספר שלי, מעשה מרכבה, מרכבה חדשה, מרכבה היא גלגל ד', ושם הערכתי באפר פרה אדומה, הבאתי את הלשונות, הבאתי את הנפקמינות, מרתק מאוד, כדאי לכם להשיג אותו כשזה יצא. אבל היום אנחנו מה נעשה? כולנו טמאי מתים, והטומאה סותמת את כל העורקים, סותמת את כל העורקים הרוחניים, אין קליטה, זהו, שב בשקט, ככה זה. נו, נמצא לדברים שלו, של המערכו, שזה יעבוד קבלה מעשית בזמן הזה, אבל אסור בגלל שאין לנו אפר פרה אדומה, חסרה טהרה. ואתם תראו בשער רוח הקודש בדף י"ג עמוד ב' שהוא מביא תיקון למי שישתמש בקבלה מעשית. הבאתי את זה בשו"ת שלי האחרון, בטבלה הגדולה שמה. תיקון למי שישתמש בקבלה מעשית. אז תבינו שאפשר להשתמש בזה היום, אבל אוי, אם אתה תשתמש בזה ואתה טמא. אוי ואבוי, זה חמור מאוד, תכף נראה מה קרה לרבי יוסף דלריינה, תכף נראה. אז סיבה ראשונה, למה לא משתמשים בקבלה מעשית? אין אפר פרה אדומה. סיבה שנייה, למה היום אנחנו לא משתמשים בקבלה מעשית? עץ חיים, שער מ"ג, שער ציור העולמות, בפרק ב', כותב ככה, כבר ביארנו שכל העשייה, הרי האצילות כולה טוב. הבריאה מעט רע ורובה טוב. היצירה חצי רע, חצי טוב. העולם הזה רובו רע ומיעוטו טוב. כותב נהר שלום, עולם הזה נמצא בבטן הנחש. יש נחש, אנחנו בתוך הבטן של הנחש. אין לאן לברוח, הוא מעכל אותנו לאט לאט. אתה לא רואה, אתה מסכין, אתה מתעכל לאט לאט עד שאתה יורד בתוך האדמה. בטן הנחש. נו, אז אתה בעשייה. מעורבת מטוב ורע, בסוד הלבושים, זה רק חיצוניות העולם הזה. זה לא המוחין, שם למעלה. כמו שכתוב אצל רבי עקיבא, שידע לקחת את תוך האגוז, ולא את הקליפות שמבחוץ. ולכן יש מלאכים שהם מבחינת טוב ורע, הם מעורבבים. זה לא מלאך טוב, מלאך רע. זה מלאך עצמו, הטוב, יש בו רע. הבנתם מה הוא מחדש? זה לא מלאך טוב, מלאך רע. המלאך הטוב עצמו מעורבב ברע, כי העשייה עצמה היא כולה וחד. עיסה אחת של טוב עם רע. וזה העבודה שבאנו לעולם הזה, לעשות בירורים, להפריד את הטוב מהרע. אבל כל עוד אתה בו, הכל מעורבב. גם בן אדם, אין בן אדם כולו נקי וטוב. אם כולו נקי וטוב, הוא שם למעלה. כולנו מעורבבים. נו, מה הוא אומר? לכן אסור להשתמש בקבלה מעשית, כנזכר בתיקונים תיקון ס"ו, כי בהכרח כשהוא ישתמש במלאך הטוב, המלאך הטוב עצמו מעורבב עם רע, וכשהוא משביע אותו, הרע ידבק בו. הבנתם? זה תירוץ שני כבר. למה אנחנו לא משתמשים לפי התירוץ הראשון? אין אפר פרה. למה לא משתמשים לפי התירוץ השני? כי גם המלאכים היום הם מעורבבים טוב ורע. אז אם המלאכים היו מעורבבים עם טוב ורע, אתה תשתמש עם המלאך, הרע שבמלאך ידבק בך. מה ידעו לעשות הראשונים? מה, בראשונים לא היה? ידעו להוריד מלאכים מלמעלה. לא היו צריכים למלאכים שפה. אנחנו יודעים להוריד מלאכים מלמעלה? שערי קדושה של המערכו, חלק ג', ספר חשוב ביותר, כדאי ללמוד אותו. חלק ג' שער ו' אסור להשתמש בקבלה מעשית, כי בהכרח ידבק בו הרע, וחושב לתאר את נפשו ולהשיג מדרגות, והוא לא יודע שהוא מטנפה בסיבת הרע הוא, ואפילו אם הוא ישיג, הכל עם תערובת רע, כי אין לנו אפר פרה אדומה, ואז הוא יתחרט על זה, בלה בלה בלה. תראו שמה מה שהוא כותב שמה, הרב המערכו. אז תירוץ שלישי למה אסור לנו להשתמש, כי גם אם לא נשביע מלאכים, בסדר? לא נשביע מלאכים, נשתמש רק בשמות הקודש. אז שמות הקודש אין רע. מה, שם הוויה חלילה יש בו איזה סיגים? שם עדנות, שם הצווקות, יש בזה איזה סיגים? לא נשביע מלאכים, אבל נשתמש בשמות הקודש. אז זה בסדר? אז עזבו את הצעד שאין אפר פרה. לפי התירוץ השני שהמלאכים מעורבבים, האם יהיה אפשר להשתמש לא בשמות המלאכים, אלא בשמות הקודש? כותב בשער המצוות, שמעתי ממורי ז"ל, כי כל השמות הקודש והקמעים בזמננו מוטעים, ואפילו אותם הפועלים בניסיון אמיתי, יש בהם טעויות, מעורבבים שם גם שמות של שדים. ולכן אדם שמשתמש בהם נענש, אבל אם היינו יודעים אותם על מתכונתם, היינו יכולים להשתמש בהם. יש ספר של הרב יצחק כדורי, נקרא קדושת יצחק. הוציאו את זה 8 כרכים, 6 כרכים. ומה אני אגיד לכם, אתה רואה מלא כל מיני ציורים של המקובלים וקמעות וזה, אתה לא מבין כלום, זה 6 כרכים, אתה לא מבין אפילו עמוד.
אבל אתה רואה כל מיני זה, והוא כתב, והוא אמר שיש שמות של קמעין שמערבבים שם שמות של שדים, ולכן לא רק שזה לא מועיל, אלא גם זה מזיק לבן אדם, כל הקמעות האלה. ואתה רואה שזה כבר לפני 500 שנה מרחו כותב את זה בשער המצוות. אז איך בכל מקרה מצאנו כאלה שהשתמשו בקבלה מעשית? הרי הבאנו ג' טעמים עד עכשיו. ג' טעמים, למה לא משתמשים בקבלה מעשית? 1, אין אפר פרה אדומה. 2, המלאך הטוב גם מעורבב בו רע. ו3, גם שמות הקודש אנחנו לא יודעים איך לשחק באותיות ובכוונות על מתכונתם כדי להוריד את השפע הנצרך. אז מה תעשה? איך השתמשו בקבלה מעשית? מי היה משתמש בקבלה מעשית? מרן החידה כותב בשם הגדולים, סבו של הגאון חכם צבי, אגרם אליהו. עכשיו, הוא לא כותב מי זה אגרם, אז מהם יכול להיות מאיר אליהו, מהם יכול להיות משה אליהו, מרדכי אליהו, לא יודע מה. אבל הוא כותב אגרם אליהו, אז ניסיתי לחפש מי הוא היה, לא מצאתי, אבל הוא כותב אב בדין דחלם, והוא כותב עליו מרן החידה ככה, אני קורא את הלשון של מרן החידה, בקי בספר יצירה, ברא גברא, כמו רבא, ברא בן אדם. וראיתי בספר שאלת יעבץ חלק ב' סימן פ"ב ששמע מהרב כי אותו אחד שהוא ברא, הבן אדם הזה, ראה שהוא הולך וגודל, על כן ניתק מהמצח שלו את השם, התבטל ושב לעפר שלו, ועשה ניסים ונפלאות אותות ומופתים בכוח הקבלה מעשית אמיתית לעת הצורך והסכנה. כך כותב מרן החידה. איך הוא השתמש? אין לו אפר פרה אדומה, זה בטוח אין לו אפר פרה אדומה. מה תגיד, אליהו הנביא התגלה אליו ונתן לו אפר פרה אדומה? אז אם כבר התגלה אליו, גם גילה לו את כל השמות קודש, גם גילה לו את הכל. הוא לא מפורסם. אז אולי דווקא בגלל שהוא לא מפורסם הוא זכה לכל זה. לא יודע, אבל עדיין זה קושיה. רבי ישראל איסרלן, מה הוא כתב? נו, תרומת הדשן הידוע, תראו מה הרב חידה כותב עליו בשם הגדולים. וידענו מפי השמועה, מבנו של הרב שער אפרים, שהיינו לרב, היינו לרבי ישראל איסרלן, קבלה מעשית אמיתית. ובעת הצרה וצוקה הפליא לעשות והציל את עם ישראל בחוכמתו. איך? הרי אין אפר פרה אדומה. אז אולי כדי להציל את עם ישראל, הרי בשתי המקומות האלה, מרן החידה הזכיר סכנה של עם ישראל, לא סכנת היחיד. זה לא ישעיה אמר מילה ונכנס בארזה, אלא סכנה כללית לעם ישראל, אולי באופן כזה מותר יהיה להשתמש בקבלה מעשית. אולי, וזה כן מה שאני כתבתי בשו"ת מרכבות ארגמן בחלק ו' באבן העזר, סימן מ"א, איך אסתר הולכת להיות עם אחשוורוש? הרי זה יהרג ואל יעבור, דף כ"ה, במסכת פסחים, שולחן ערוך יורה דעה סימן קנ"ז, גם גבר גם אישה מצווים על יהרג ואל יעבור בגילוי עריות. דף י' מסכת כריתות, רש"י כותב שתיהם נהנים לפיכך שתיהם נידונים. איך התירו לאסתר? אשת איש אל תקיש, אמר לי אחד, אשת איש אל תקיש ואם תקיש תכחיש. אמרתי לו, אוי עליך. אשת איש, ממות אביה ואימה, לקח לו מרדכי אותה לאישה, גידל אותה בהתחלה כמו בת. אשת איש והלכה להיות עם אחשוורוש, מי התיר לך? אז עשיתי שיעור ארוך על זה ביום הבחירות האחרון, בטח לא האחרון חביב, אבל האחרון, ויום הבחירות עשיתי על זה שיעור, וגם כתבתי על זה תשובה, שו"ת שלי חלק ו' סימן מ"א, יהיה קל לזכור מאיר אליהו, ושם בסימן מ"א כתבתי כמה תירוצים איך אסתר הלכה עם אחשוורוש, גם שהייתה אשת איש. נו, אז אחד התירוצים לצורך הצלת כלל ישראל, הותר לה. אז אם זה ככה, אולי גם כאן לצורך הצלת כלל ישראל, הותר להם להשתמש בקבלה מעשית, כשהיא בדוקה ומנוסה ואמיתית, ולכן בשתי המקורות האלה שמרן החידה מביא, גם על אגרם אליהו וגם על רבי ישראל איסרלן, הוא מזכיר שהם השתמשו בקבלה מעשית לצורך הסכנה. ככה נראה. או על הצד היותר טוב. בוא נגיד שהם לא יכלו לעשות את זה לצורך כלל ישראל, ולא אליהו הנביא התגלה אליהם, ולא זכו לאפר פרה אדומה, ולא היה להם את כל העניינים האלה. אז איך הם השתמשו בזה בכל זאת? אז אמרתי לתרץ לפי מה שכתוב בשער המצוות. תקשיבו טוב, זה כבר הבעיה הרביעית, למה היום אנחנו לא יכולים להשתמש בקבלה מעשית. תקשיבו טוב. רבי אליהו דוידש הגיד לי, כותב המרחו, מי זה רבי אליהו דוידש? מה הוא כתב? ספר ראשית חוכמה, הוא היה תלמיד של הרמק, והוא היה באותה תקופה, הוא הלך גם לבקר אצל רבנו הארי. הארי בעולם, לא נבקר אצלו. אז הוא הלך לבקר אצלו, והיה שומע שמועות ואמר למרחו. מרחו כותב את השמועה שהוא שמע מרבי אליהו דוידש, תלמיד הרמק. רבי אליהו דוידש הגיד לי, כי גם הוא שאל למורי איך הראשונים השתמשו בקבלה מעשית ולנו אסור, ואמר לו תירוץ אחר,
שכל מי שהתקיים בו, על כן העלומות אהבוך, ודרשו חז"ל בעבודה זרה למדי בית, עלומות על מוות, שאפילו מלאך המוות אוהב אותו, רוצה לומר כי כל מי שאפילו המקטרגים אוהבים אותו, כי אין לו שום חטא ולו קל שבקלים שיוכלו להתאחז ולקטרג עליו. אפילו מלאך המוות ניסה אוהבו, וכמו משה רבנו שקיבל ממלאך המוות את הקטורת, ומותר וראוי לו להשתמש בקבלה מעשית. מותר וראוי לו להשתמש בקבלה מעשית. אבל מי שיוכלו לקטרג עליו המקטרגים, אוי ואבוי לו, בלה בלה בלה. תראו שמה מה שכתוב שמה. נמצא שיכול להיות שהגר"ם אליהו ורבי ישראל איסרלין, שהם היו ודאי מהראשונים, יכול להיות שהם, היה להם את הבחינה הזאת, מתוקנים בתכלית. היום אין דבר כזה חכם שלם. פעם היה החכם השלם. זה היה טייטל, זה היה כותרת. ברוך השם שהיום יש רק הרב הגאון. וקצת הם לפעמים מגזימים, הגאון הגדול. אז זה לפעמים, לא אמרתי לכם פעם איזה מישהו רצה, אמר לו בוא איתי, אנחנו הולכים לקבר של הגאון. אמר לו מה עושים טיסה לגאון? אמר לו איזה גאון? אמר לו לגאון מווילנה. אומר אבל אני בעלונים מפורסם עליי הגאון הגדול. הגאון הגדול ילך רק לגאון? אז תבינו כאילו כמה אנשים היום הזויים עם הכותרות שהם נותנים, לא יכולים לסבול בלי כותרת. מה אם השם שלך יהיה? לא, חייב שיהיה ראש מטיפתא, ראש הכולל, רבה של, הרב הגאון, חייבים כותרות. בכלל, איפה, מה, ענווה עד הקצה צריך. וכל כבוד שאדם יקבל בעולם הזה מורידים לו מהעולם הבא. כבר אמר איזה אחד מהראש ישיבות באיזה דרשה שהייתי, אמר לי, אני לא יודע אם יש לי עולם הבא, הרב מאיר. אמרתי לו, למה? הוא אומר, כמה כבוד, איפה שאני לא הולך, קמים לי, שרים לי, לא יודע מה השאירו לי שמה. הכל קיבל כבר פה. הוא מחשבנים עם הבן אדם, מכאן ומשם, משפטי השם אמת, צדקו יחדיו. כמה קיבלת כבוד פה? מורידים. לכן מי צריך את זה בכלל? בשביל העולם חולף? על זה כותב גם הרמח"ל בדרך השם חלק ג' פרק ב', אין היתר להשתמש בקבלה מעשית, אלא לקרובים של השם יתברך והדבוקים בו. וכך כותב גם מרן החידה בראש דוד, בפרשת וירא, וככה כתבו הרבה, לא רוצה לקרוא לכם את כל המקורות שכתבתי, כי אין לנו הרבה זמן. וממילא זה הטעם למה הם יכלו להשתמש בקבלה מעשית, או שצריך לומר, שהם השתמשו בקבלה מעשית להציל את עם ישראל, ועל זה הם יקבלו שכר, ועל זה שזה היה בדרך קבלה מעשית הם יקבלו עונש. יש דבר כזה פלגינן דיבורי, והבאתי את זה בספר מעשה מרכבה, מרכבות הגמול, מרכבה א' גלגל A, שיש מציאות שאדם עושה מעשה, ובמעשה מעורב טוב ורע, על הטוב מקבלים שכר, על הרע מקבלים עונש, וזה אותו מעשה בדיוק. כמו עכשיו בן אדם שהוכיח את החבר שלו. אני אתן לכם את הדוגמה הכי פשוטה, בחגיגה A, שהגמרא אומרת על רבי ינאי שנתן, ראה מישהו שנותן צדקה לעני בפרסיה. אז על הצדקה הוא מקבל שכר, זה שזה היה בפרסיה הוא יקבל עונש. הבנתם? זו אותה פעולה, אותו מעשה, אותה מילה, מחלקים אותה. ולכן גם כאן, אולי אלה שהשתמשו בקבלה מעשית להציל את כלל עם ישראל, על ההצלה הם יקבלו שכר, על זה שזה היה דרך קבלה מעשית ועכשיו בזמן הזה אסור כי אין לנו אפר פרה, הם יקבלו עונש. אבל מי אנחנו קטנים לדבר על רבי ישראל איסרלין והגר"ם מחלם, שהם היו כאלה גדולי ישראל שהם יקבלו עונש ונחלק את זה וזה, לכן עדיף לנו את התירוץ של המרחו, שאוחז בו גם המרן החידה ואוחז בו גם הרמח"ל, שמי שהוא אלומות, מלאך המוות, ולמעלה ממנו, מלאך המוות אוהב אותו, הוא חכם שלם, מותר לו וראוי לו להשתמש בקבלה מעשית. נו, יפה. מסכם רבותיי, סיכום, כמה טעמים היה לי עד עכשיו למה אסור להשתמש היום בקבלה מעשית? 4 טעמים. טעם ראשון מה? נו. אין אפר פרה אדומה. טעם שני? הכל מעורבב, גם המלאכים הטובים מעורבבים. נו, טעם שלישי? אין לנו ידיעה בשמות הקודש, אנחנו לא יודעים איך לעשות את זה. ויש מי שאמר לי, וזה המקובל הרב יצחק לוי, הוא אמר לי, חוסני, הוא אמר לי שסבא שלו היה יד ימינו של הכף החיים. והכף החיים אמר שהקמעות של חכמי דורו היו עובדים, כמו שמספרים על הרב תיה ועוד, שהיו עובדים, למה? כי הם חושבים שזה רק לכתוב שמות הקודש.
זה צריך יום מסוים, בשעה מסוימת, שהירח במצב מסוים, עם כוונה מסוימת, גם אם אני אתן לך את השם, עם הניקוד, תכתוב, זה לא עובד. כי צריך להיות דווקא ביום מסוים, דווקא ביום שלישי, בשעה 5 מהלילה, כשהירח מלא. או כל מיני דברים כאלה, וזה, מי יש לנו היום את זה? לכן העלימו את הכל כדי שלא ישתמשו בהם אנשים שאינם הגונים. טעם רביעי היה שהיום אין צדיק גמור. אז לעניין הזה אין צדיק גמור, יש צדיקים גמורים, אמר כולם צדיקים ויש צדיקים טובים, אבל שאין לו חטא אפילו? מה, הוא בעטיו של נחש? עד כדי כך? את זה יש נחש, אבל בעטיו של נחש. אז זה אין לנו כל כך חכם השלם. עד כאן רבותיי החלק הזה. חלק הבא, מי שישתמש מה העונש שלו, כותב המדבר כדמות בשם המלכו, יענש בגיהינם, יענש בעולם הזה, מסורת בידינו שיעבד כל כספו, יעני, יחלה בחולאים רעים וישתמד ויצא מהדת, הוא וכל בניו וימותו כולם. כסח, השאירה אותו בלי נשימה, מי שישתמש בדברים האלה. תראה, זה חמור. ולאורך מרוצת הדורות מצינו מישהו שכן עשה את זה. מי אם לא יימח שמו וזכר זכרו ישו, שאיך הוא עשה את כל... איך? חצי עולם הלך אחריו. איך אם לא ישתמש בקבלה מעשית בשם המפורש שהוא העלה ממצרים, כמו שהבאתי בשו"ת שלי בחלק ו' סימן A, ועשיתי לכם פה שיעור ארוך על אותו האיש, והסברתי מי הוא היה. כמה חמור אותו האיש שעשה להם אותות וניסים והכל בשם המפורש שהוא הוציא ממצרים, אז זה חמור מאוד הקבלה המעשית. בסוף ישתמד הוא וכל ההולכים אחריו ילכו אל התופת. ומי לנו גדול יותר מהמקובל הגדול, העצום והנורא, בסוף אני נחרד כשאני אומר את השם שלו אפילו, בסוף תראו מה קרה לו, רבי יוסף דילריינה. עכשיו רבי יוסף דילריינה חי עוד לפני רבנו הארי. עוד הרמק בפרדס רימונים עוד מביא אותו, זה הרבה לפני רבנו הארי. והוא היה מקובל עצום, והוא ניסה להביא את המשיח, הוא והתלמידים שלו. מה אני אגיד לכם, היום קראתי עוד פעם את הסיפור, כדי שיהיה מרוענן בזיכרוני, כי עשיתי לכם את השיעור, אז קראתי עוד פעם את הסיפור. הסיפור הזה מופיע בשערי קדושה, אבל רק של הוצאת ברזני בעמוד רש ג'. כל הסיפור שמה. אתם תראו איזה מקובל עצום הוא היה, והוא מספר שמה שהוא הזדכך והתקדש ובא אליו אליהו הנביא והביא לו שמות הקודש והוא השביע את המלאך סנדל ונפתחו ארובות השמיים וירד המלאך עם מרכבות אש. משהו סיפור טררם. עד שמלאך אליהו הנביא מביא לו שמות קודש ואומר לו תעזוב אותך, אל תנסה להביא את הגאולה, זה עוד לא הזמן. איך אני אביא את הגאולה? שואל אותו, אמר לו אם תלך מאחרי הר שעיר ומבהיר לו איפה זה הר שעיר, זה לא בעולם הזה, צריך להתקדש ולהזדכך ולעלות למעלה לעולמות העליונים ויש שם הרי החושך ולעבור אותם וללכת להר שעיר, שם מקום מושבו של סמי ולילי, שם הכיסא שלהם, בקיצור גבעת זה. אז הוא הולך שם ואומר לו, מביא לו את השמות קודש ואומר לו אבל אני מזהיר אותך, עדיף לך לא תעשה את זה. והם מזדככים, אני אומר לכם את הסיפור בקצרה, זה סיפור של 20 עמודים. ולוקח את הזה, ולקח את השמות קודש, הלך איתו, התקדשו, הזדככו, לא אכלו שבועיים. משהו, בקיצור, אני עושה long story short, והגיעו לשם להרי החושך, והוא ראה 2 כלבים שחורים, והוא מיד הבין שזה סמי ולילי, ולקח את השמות קודש, והם באו לבלוע אותו, ושמה עליהם את השמות קודש, והכלבים היו, נכנעו לו, והוא תפס את שתיהם וסמך מהם התחיל להפוך את עצמו. הוא כותב שמה שבאו בתור 2 כלבים, ואיך ששמתי עליהם את השמות קודש, נהפכו לצורות של בני אדם. לילי המרשעת, קונדוליסה רייס, וסמך מהם. והוא בא ושם עליהם את השמות האלה, והוא כותב, כשבאתי אליהם, התחיל הסמך מהם להשתנות הפרצוף שלו לפרצוף של אדם מסכן, מרוב הקליפה הוא ידע איך לעורר את הרחמים שלו, והתחיל להתחנן אליי על נפשו, והלב שלי יצא מרוב הרחמנות, היה מתוקן, רבי יוסף דילריינה, היה לו מידות מתוקנות, ומרוב הרחמנות, ואמרתי לו, אתה לא תשתה בי, אני לא רוצה לתת לך אוכל, אמר לי, תן לי לאכול, היינו אוכלים שם מאור השכינה, אני רעב, אתה מושך אותי לעולם הזה, כשהוא יגיע לעולם הזה הוא יתבטל, ואז רבי יוסף דילריינה היה כבר עייף מהתענית, והוציא לבונה זכה, כדי להריח בה. והסמך מהם אמר לו, ראה אוכל אתה לא מביא לי, תן לי לפחות להריח בזה כדי שתחיה נפשי, והוא ריחם עליו, והביא לו להריח מזה, ויצא מהפה שלו שלהבת של אש,
ויצא שלהבת של אש ומיד שרף את האזיקים שלו והשתחרר, ויצאה בת קול ואמרה, אוי לך יוסף דילריינה שהקרבת קטורת לסמ"ם, ונהיה שמה בלגן. עכשיו מה הוא מספר שמה? אחר כך רבי יוסף דילריינה ירד, 2 מהחברים מתו, הם היו 5, 2 מתו, 1 השתמד ואחד איבד את דעתו, ועוד אחד הגיע לשם והם חזרו לצפת, ורבי יוסף דילריינה פרק כל עול, והיה משתמש בקבלה מעשית, והיה שם העיניים שלו על מלכת יוון, והיה מביא אותה על ידי השמות הקודש אליו כל לילה, והיה מטמא איתה במעשים האסורים, והייתה חוזרת ולא הייתה מבינה מה קורה לה. מה אני אגיד לכם? סיפור out of the blue. אתם תקראו את זה, אתם לא תאמינו לסיפור הזה. לא, רבנו הארי חתום על זה, הרמ"ק חתום על זה, כולם חתומים על זה. תכף אני אראה לך גם מקורות של גדולים שחתומים על זה. הכל בגלל מה? שהשתמש בקבלה מעשית ובסוף השתמד והתגלגל בכלב שחור, שכמו שכותב המלכו בספר הגלגולים פרק ס"ו דף פ"ט עמוד ב', המשתמש בקבלה מעשית מתגלגל בכלב שחור, ובא הכלב לרבנו הארי, לא פחות ולא יותר, והתחנן על נפשו, ורבי יוסף טייצק, שזה בכלל דמות שצריך לדבר עליה, רבי יוסף צייצק היה בטורקיה, הוא זה שהביא לנו את הכוס הישועות הזאת. ורבי יוסף צייצק, מרן החידה, כותב עליו שלא טעם טעם מיטה, היינו מיטה, לא שכב על מיטה 40 שנה. 40 שנה לא שכב על המיטה, היה לומד ונרדם קצת, ועוד פעם קם ולומד ונרצם קצת. זיכוך עצום היה לו לרבי יוסף צייצק, והוא זכה למלאך המגיד, כמו מגיד מישרים של מרן שולחן ערוך, היה לו מגיד שדובר בו ומגלה לו סודות התורה, וקרא וסיפר לו על רבי יוסף דילריינה, מה שקרא לו, ואמר לו, זה רבי יוסף הרשע. זאת אומרת, תראו עד לאן הוא הגיע, עד שבשמיים כבר מכריזים עליו רשע, אחרי שהוא עשה כל כך הרבה מעשים מכוערים. רבי יוסף הרשע, לא הבנתי, למה אתם קוראים אותו, למה המלאך קרא לו רבי יוסף הרשע? קרא לו יוסף הרשע. מה זה רבי? 3 נקודות, כל אחד יבין. כל אחד יבין על הדור ולא על דור. כל אחד יבין. יופי, עכשיו הרמ"ק עליו השלום, פרדס רימונים שער כ"א פרק א', הוא מזכיר אותו. כל הסיפור הזה היה ידוע לחכמי הקבלה. והוא כותב ככה, למה נאבדה מאיתנו הקבלה המעשית אשר הייתה גדולה בימי הרמב"ן? זאת אומרת רמב"ן ידע קבלה מעשית, רבי אליעזר מגרמיזה ידע קבלה מעשית, רבי יוסף מג'טיליה ידע קבלה מעשית, וכל עמודי העולם שכמותם. כותב הרמ"ק, וכן בימי הגאונים היו משתמשים בה, ובעוונותינו הרבים נאבדה חוכמת חכמיו, כי בעצמם הם לא רצו לגלות את זה, כי ראו אנשי חסד נאספים וכו'. וזהר מאוד לא ללמוד, שתלמד ממה שקרה לרבי יוסף דילריינה, כותב הרמ"ק, וכיוצא בו, שהחריבו בית אלוהינו ומרבים פרצותינו ואורך גלותנו. וזה, תראה איזה צדיק היה, אתה לא מאמין לאיזה מדרגות הגיע. תראה מאיגרא רמא לבירא עמיקתא נתקפלו עליו, זה השדים התגרו בו החיצונים אחרי מה שהוא עשה. למה הסמ"ם אחרי שזה עשה לנו את התרגיל הזה, נכנס בו חזק ביותר. גם המלכו בשערי קדושה בחלק ג' בשער ו', הוא כותב אין להשתמש בקבלה מעשית, כך ראיה מרבי יוסף דילריינה ורבי שלמה מולכו, שהשתמשו בקבלה מעשית ואיבדו את נפשם משתי עולמות. וואי. מי זה רבי שלמה מולכו? מי זה רבי שלמה מולכו? לא בירכתי, נכון? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. רבי שלמה מולכו היה דמות פלאית מאוד, נולד למשפחת אנוסים בספרד בתקופת האינקוויזיציה 1400 ומשהו, והמשפחה היו כולם אנוסים, אז לא היה שם, לא מעלו את הילדים, לא קראו שמות של יהודים, אז קראו לו בהתחלה דייגו פירס, דייגו, זה היה השם שלו, דייגו. והדייגו הזה, דייגו פירס, הוא היה אינטלקטואל עצום, היה בקיא בהמון שפות, והוא השכיל בהרבה נושאים, וקיבל משרה חשובה להיות המזכיר של בית המשפט המלכותי, אולי המלאכותי, אבל בית המשפט המלכותי, קיצור, התעלה למעלה, היה אדם מאוד חשוב, ואז הוא שב בתשובה, בגיל 22 הלך ומל את עצמו, ותיאר את הכל במכתב לרבי יוסף טייצק, שהוא לימים לימד אותו קבלה מעשית, והוא לימד אותו את כל הקבלה מעשית, את רבי יוסף,
את רבי שלמה מולכו, והוא זכה לחזיונות עצומים וגילויים עצומים. והוא כתב ספרים בקבלה, הספר המפואר, זה ספר בקבלה עצום ועמוק של רבי שלמה מולכו. הסתפקתי האם רבי שלמה מולכו מותר ללמוד בספרים שלו, כיוון שסוף סוף אתה רואה שהוא נענש על זה שהוא מת מיתה משונה, על זה שהשתמש בקבלה מעשית. זה דומה למה שאני הסתפקתי בשו"ת מרכבות ארגמן בחלק ג' יורד דעה סימן י"ט. אדם שהוא נתן דרשות ויצא לתרבות רעה, כל הדרשות שהוא עשה עד היום מותר לשמוע או שאסור? כל הדרשות נקיות, אין כפירה. אין כפירה. האם מותר לי מעכשיו לשמוע את הדרשות האלה? זה מחזק אותי, אני אוהב את הדרשות שלו. האם מותר? הוא הדין גם כאן. אדם שכתב ספר, האם מותר ללמוד מהספר שלו אחרי שהוא השתמד או השתגע או יצא לתרבות רעה? מותר או אסור? שאלו את הרב יצחק כדור, האם מותר ללמוד מספר חמדת ימים, שאנחנו מייחסים אותו לנתן העזתי לפי הרב פתיה. אז הוא אמר כן, כי כבר תיקן אותו הרב פתיה. אז כיוון שתיקן אותו אפשר ללמוד ממנו, כמה שמלנים לא היה מתקן אותו, אי אפשר היה ללמוד ממנו, אבל ללמוד ככה, אני לא. לא יודע, כן, אבל אני כבר הבאתי בתשובה הזאת את רבי מאיר, שלמד מאלישע אחר, שרימון מצא תוכו אחר קליפתו זרק, וכל הפוסקים כתבו שכולנו לא יודעים לברור בין הקליפה לפרי, ולכן צריך להיזהר בזה. בכל מקרה רבותיי, תפסו אותו שהוא יהודי, וגיירו נהיה שלמה, ופירס נהיה מולכו, לא יודע איך יצא, אבל נהיה מולכו, ואמרו לו חזור בך או שמוציאים אותך לבית השרפה. והוא אמר אני נשאר יהודי ולא מעניין אותי, העלו אותו למוקד באיטליה במנטובה בשנת רצ"ג והוא נפטר. אבל הוא לא יצא לתרבות רעה, איפה הוא ואיפה רבי יוסף דלריינה? הוא בכלל השתמד, טימא עצמו, הלך, השתמש בשמות הקודש לחול, זה למד קבלה מעשית והשתמש בה, ועל זה הוא נענש. אבל אני לא מבין, הרי למות על קידוש השם זה זכות עצומה. עד שמרן הבית יוסף כמה פעמים הוא מבקש מהמלאך, תבטיח לי שאני אמות על קידוש השם, והוא מבטיח לו ובסוף הוא לא זכה למות על קידוש השם. אז איך משמע מכאן שמאמר בשערי קדושה שזה היה עונש? זה זכות. אדם שמת על קידוש השם לא דנים אותו בשמיים. הרמב"ם כותב אפילו כופר, אפילו לא שומר שבת. אם הרג אותו גוי, הוא עולה גן עדן. כנראה שיש לו איזה זכויות. יש לו איזה זכויות שהוא נבחר להיות עולה תמימה. לא סתם. אז למה מרח הוא כותב שזה עונש? נו, שאלה. אז אמרתי אולי יש מיטה ויש מיטה. יש מיטה שהיא בגיליוטינה. טק, מורידים לו את הראש בגיליוטינה והוא מת. רבע שנייה. ויש מיטה על המוקד בשריפה. זה מיטה. ולכן הזכות היא זכות. אבל למה גרמו לו להישרף על המוקד? אתם רואים שהיה צריך רבי חנניה בן תרדיון לבקש מקלצתנורי, תרבה של תורית הספוגים של צמר מעל ליבי ותרבה עליי את האור. אז היה צער בזה. אז אולי זה מה שמתכוון מערכו. למה הוא מת על קידוש השם בצורה כזאת? למה? כי השתמש בקבלה מעשית. ואם לא היה משתמש בקבלה מעשית, היה זוכה למות בגיליוטינה ולא בצורה כזאת. הבנתם את החילוק? אבל מה אני אעשה שאת האמת היא אפשר לכחד? וראיתי בספר התשבט סימן ת"ו, שהוא מביא מהמהר"ם מרוטנבורג, שמי שמת על קידוש השם לא מרגיש כלום. לא מרגיש כלום. מי שמת על קידוש השם. אז אם לא מרגיש כלום, נפל התירוץ שלי. הרי כל התירוץ שלי על מה בנוי? על היסורים שלו. אז נפל התירוץ שלי. אז אולי צריך להגיד שאת המיטה עצמה הוא לא מרגיש, אבל כל היסורים לפני המיטה הוא כן מרגיש. נו, זה גם כן קצת דוחק. אז פתחתי, אני לא מבין, מה הוא לא מרגיש? אני גם לא הבנתי, מה הוא לא מרגיש? אז למה רבי חנניה בן תרדיון אמר לקלצתנורי, תרבה את האש שעליי, תוריד את הספוגים של צמר, הוא לא מרגיש, אז מה אכפת לו? והוא צריך להבטיח לו שהוא יהיה בן עולם הבא? לא יודע, זו שאלה עצומה. אז פתחתי את השו"ת מהר"ם מרוטנבורג בפנים. ובמהר"ם מרוטנבורג חלק ד' דפוס פרק סימן תק"ז כתב דבר, אין לי שום דרך ליישב אותו. בואו נקרא לכם. הביא ראיה מרבי חנניה בן תרדיון וכותב, ולא שרפו אותו בכלל. שרפו מישהו אחר בדמותו. רבותיי,
זה רבותינו הראשונים, תיזהרו מה אתם מדברים. זה מהר"ם מרוטנבורג, זה לא איזה אחרון. אם הוא כותב, הוא כותב, צריך להבין מה הוא אומר. שרפו אחר בדמותו ותדע שכן הוא, שאין לך אדם בעולם שאם היה נוגע באש לא היה צורח עד השמיים. ואיך הוא נוגע באש ומדבר עם קלצטנורי וכלום לא קורה לו, איך יכול להיות? יעלה בדעתו לעכב עצמו מלצעוק, הוא לא יכול לעשות את זה. ואנו רואים קדושים וטהורים שנשרפים על קידוש השם ולא צועקים, רק שמע ישראל. אז איך זה יכול להיות? אלא בהכרח שהוא לא ירגיש את זה. הביאו אחר בדמותו. זה קצת דומה למה שאמרו על בית המקדש שנחרב, שיש מדרש אומר שהביא הקדוש ברוך הוא אבנים אחרים בדמותם, והבית המקדש האמיתי נגנז בשמיים. צריך להבין את המציאויות האלה. בכל מקרה רבותיי, יש אחד קראו אותו רבי אברהם בן אליעזר הלוי. לא יודע אם שמעתם את השם שלו, הוא כתב פירוש על ספר נבואת הילד. יש ספר מקבלה נקרא נבואת הילד, על איזה ילד אחד, לפני איזה 300 שנה, 400 שנה, שמביא את הנבואה של אחרית הימים, העלו את הכל על הכתב, הכל מאוד קשה להבנה, והוא כותב, הוא כתב איגרת שנקראת איגרת הגאולה. והוא כותב, עיקר נפילתו של רבי יוסף דלריינה מפני שעבד את סמך מהם, בדרכים אסורות והקטיר לפניו קטורת. אז זה בדיוק מה שאני הסברתי לכם, שהקטיר לפניו קטורת. נו, אז איך מצאנו מקובלים אם הכל מעורבב, וזה אסור, ואין רוח, ואין זה? אז איך מצאנו מקובלים שכתבו קמאות? הרב פתאיה, איך הוא כתב קמאות? הרי מרח הוא כותב לפני 500 שנה, שגם אלה שהם עובדים, הם בהכרח מעורבבים. מי יותר מאשר הרשש הקדוש, שכתב כ100 ביום שבת? מביא את זה כף החיים, באור החיים, בסימן ש"א, מביא את זה הפרקי יוסף באותו סימן ש"א, והם כתבו גדול אחד. והמוציא לאור של ברכי יוסף כותב, והתחבטו גדולי ישראל מי זה אותו גדול, ועכשיו נתפס ברכי יוסף מחדש, והתברר ששם כתוב שזה היה הרשש, שכתב כ100 ביום שבת, כי הוא היה מומחה. ומכאן הרב עובדיה חגג על זה ביביע העומר חלק ח' סימן ל"ז, האם מותר לדחות את השבת בחילול שבת ברפואה סגולית. לא רפואה אמיתית, רפואה אמיתית חייב לחלל את השבת, חויי השבת אצל פיקוח נפש. אבל רפואה סגולית, האם מותר, התמחי גברא, לא התמחי גברא, ושם הרב מפלפל. בכל מקרה, בית לחם יהודה, שהוא ראש הקמעות בכל מקום, הבית לחם, ויש עליו סיפורים, אם היה לי זמן הייתי מספר לכם על הקמעות שלו, רק אין זמן. שהוא כותב בבית לחם חלק ב' בשער מ"ג פרק ב', מה שנוהגים בזמן הזה לכתוב קמעות בלא השבעות, מותר. אין בכך כלום. שאינו רק העתקת שמות בלבד, כמו שמעתיק בספרים הקדושים, שהקמע נעשה על ידי הכותב, מונעת מהקליפה לגשת אל נושא הקמע. בסדר, אבל אמר הוא כתב שהכל מעורבב. כנראה שלרבנו פתאיה היה קמעות אמיתיות שלא מעורבב. הוא כנראה היה יודע. רבותיי, עד כאן הגענו בדרך הקצרה שהיא ארוכה. זה דרך קצרה, אתה אומר שם קדוש, פותח את הלב, אומר שם קדוש, אתה זוכר את כל התורה. זה דרך קצרה שהיא ארוכה, כי תראו מה קרה למי שמשתמש בזה, והיא מסוכנת. עכשיו אני רוצה לעבור לדרך השנייה, שהיא ארוכה, אבל היא קצרה ובטוחה. זה, קצת קראתי לכם את הזוהר בתחילת השיעור, כמה צריך השתדלות, סיגופים, זיכוך החומר, ותיקון המעשים, ותיקות המיתות, ופרישות החומר, ודבקות בהקדוש ברוך הוא, וככל שתגדל חסידותו, ככה תרבה ההשגות שלו, אין בכמות, אין באיכות. בואו תראו מה כתב רבנו עמנואל חי ריקי, שהוא בכלל דמות. רבי עמנואל חי ריקי מסכן, היה לו ישיבה בירושלים, והוא הלך לאסוף כסף באיטליה, ותפסו אותו הרשעים, לקחו את התפילין שלו, ראו שיש לו הרבה כסף, והוא אסף את הכל ביום של החזרה לארץ ישראל. לקח את כל הכסף כדי לעלות להקים את הישיבה שלו פה בארץ ישראל, לתת כסף לתלמידים וזה, מה בשבילו להתעשר, לנסוע לבולבו. מה הוא רצה? רצה בשביל לתת כסף לתלמידים שיהיה תורה, להחזיק תורה, צור בדרבנן. אשריו מי שמביא לתלמידי חכמים. מה זה רק חוזר אליו? מה זה הולך לבטלה? חוזר. אז הוא רצה לעשות את זה, באו אליו כמה גויים ממח שמם, תפסו אותו, פתחו לו את התיק, פתאום התגלגל התפילין שלו. תפסו את הרצועה של התפילין שלו וחנקו אותו עם הרצועה של התפילין שלו, ומת. רבי עמנואל חי ריקי, עליו השלום, בעל ספר משנת חסידים.
אז יש לו ספר, נשמת חסידים מתחלק למסכתות, אז זה במסכת השגת הנשמה פרק ג' אות י"ט. תקשיבו טוב לכמה דרכים וערוצים להשיג מדרגות היום. כולם רציונליות. זאת אומרת, לא בלתי קונבנציונליות, כמו שמות הקודש ושבעת מלאכים, אלא דברים שאפשר להשתמש בהם בזמן הזה. כל מיני השגות, בחלום, בהקיץ, על ידי רוח הקודש, על ידי מגיד, בנבואה, על ידי גילוי נשמתו שהנשמה שלו יוצאת ומגלה לו סודות, על ידי נשמות הצדיקים הראשונים, וכל זה אפשר על ידי אליהו, שכפי גודל חסידותו כך יגדלו גילוייו אליו, מבלי שיצטרך למעשה אחר. לא השבעות ולא כלום, תתחסד, תתקדש. אין אינטרנט, אין דיבורים בטלים, אין חברים, אתה מרוכז בתוך הלימוד שלך, מרוכז ב400 בעבודת השם שלך, מקווה, סיגופים, לימוד תורה באיכות, הוריד את העיניים, לא מסתכל, לא שומע חדשות בכלל, אין חדשות באוטו, אין. יש שם רשעים, הדיבור שלהם מרעיל, אפילו הם מדברים תורה, הדיבור שלהם מרעיל. הם כולה בטומאה בקלי אלה. אתה הולך רואה חדשות בטלוויזיה, מה אתה מסתכל על פרצוף של בועלי נידות ואוכלי דבר אחר? כל זה מטמא את הנפש, אתה הולך בשוק, מסתכל על פרצופים, זה עושה לך, אין, אי אפשר, זה עושה לך, זה עושה. הגדולים היו שמים ג'לביה עליהם לא לראות פרצופים של בני האדם חוטאים, זה משפיע, זה משפיע. חמור מאוד מאוד, אל תחשוב שזה לא משפיע. גם אם אתה לא מרגיש זה משפיע. אחר כך אל תשאל, איפה הגדולים? איפה הגדולים? מסתכלים על נשים, מסתכלים על איסורים. אלה שנקראים גדולים, יש גם גדולים וקדושים וטהורים. אני מדבר על האלה שהם פרס. כך כותב הראשית חוכמה, שער האהבה, רבי אליהו דוידש, פרק ו' ל"ח, הרואה חכמי ישראל, מברך ברוך שחלק מחוכמתו ליראיו. כי אי אפשר יראה בלי חוכמה. זאת אומרת, אם יש חוכמה, יש יראה. אז ברוך שחלק מחוכמתו ליראיו. וכבר ראינו פה צפת בגליל העליון, חכמים שהיו ראויים לברך עליהם. מכאן מוכח, ממי זה אמור בקציעה, סימן רע"ד, שמברכים לא רק על אדם שיודע הלכות, גם אדם מקובל מברכים עליו ברוך שחלק. הנה תראו מה הוא כותב, שהיה ראוי לברך עליהם, וגם ראינו חכמים שהיו בקיאים בחוכמת הכרת הפרצוף, לומר לאדם כל מה שעשה עם טוב עם רע, ואלו ודאי שלא זכו לחוכמה הנפלאה הזאת הקרובה לרוח הקודש, אלא מצד מעשיהם וחסידותם. לא מצד השבעת שמות, לא מצד נשק בלתי קונבנציונלי. ומי יותר מרבנו הארי, שהשיגה דלא ידע. בואו נקרא לכם מה כותב מערכו בהקדמה לעץ חיים, תחזיקו את הכיסא. היום מביע חידות ונפלאות ממדעים, כי בכל דור ודור הפליא חסדו איתנו, אל השם ויער לנו על ידי השרידים אשר השם קורא בכל דור ודור. וגם בדורנו זה, אלוקי הראשונים והאחרונים לא ישבית גואל מישראל, ויקנה לארצו ויחמול על עמו. וישלח לנו עיר וקדיש מן שמעיה נחית, הרב הגדול האלוהי החסיד מורי ורבי כמוהר"ר רבי יצחק לורי האשכנזי, מלא תורה כרימון, במקרא, במשנה, בתלמוד, פלפולים, במדרשים, באגדות, במעשה בראשית, זה דרושים של קודם עולם התיקון, מעשה מרכבה, זה אחרי עולם התיקון, בקיא בשיחת האילנות, בקיא בשיחת העופות, בקיא בשיחת המלאכים, יודע להשביעם, זה הכוונה, אבל כנראה שהוא לא עשה את זה, תכף תראו. מכיר בחוכמת הפרצוף, יודע כל מעשה בני אדם שעשו ושעתידים לעשות. אדם חושב, עוד מעט המונדיאל, אני הולך לראות את המונדיאל. נכנס לרבנו אולי לקבל ברכה, אל תראה את המונדיאל. לא תראה את המונדיאל, מה שלך במונדיאל? היה מדבר עם הרוחות, אל אלוהי הרוחות לכל בשר. היה מדבר עם העופות, מדבר שיחת הבעלי חיים, מביא נשמת האדם בעודו חי ומדבר איתה, ועושה ומדבר איתה כל צורכו ואחר כך מחזיר אותה אליו. היה רואה נשמות בעת צאתם מן הגוף, היה רואה נשמות כשעולות מבית הקברות בכל ערב שבת לגן עדן, היה מדבר עם נשמות הצדיקים מהעולם הבא והיו מגלים לו רזי תורה. היה יודע פתרונות חלומות על אמיתותם וכמה טעויות נפל בספר. היה לוקח ספר, ככה, תקשיבו איך זה היה.
505 טעויות יש פה בספר הזה. תבינו מה היה. יודע מחשבות בני אדם, יודע להכות בסנוורים. איך משה רבנו נכנסו לפרעה? מה, הם שומרים? היו מכים בסנוורים, כותב אור החיים, יודעים להכות בסנוורים. זה בן אדם, אתה מסתכל עליו, הוא בא אליך בעצבים, שוטר, עברת באדום. שוטר בא אליך, אין לך מסכה, תביא את תעודת זהות שלך, אתה עברת באדום, איך אתה... מסתכל עליו, עושה ייחוד, מייחד שם בשמיים איזה כמה אותיות, הוויה עם זה מייחד, והוא עושה, וואי, איך הגעתי לכאן? מה אתה עושה פה, רבנו? מכה בסנוורים! היה יודע מחשבות בני אדם טרם יוציאו מהכוח לפועל, יודע עתידות, כל הדברים האהובים בארץ, בלי ערוץ 2. היה יודע מה קורה בצד השני של העולם, כמה מתים באיטליה, כמה, הכל. כל מה שנגזר בשמיים היה מכיר ויודע, יודע חוכמת הגלגול, מי חדש, מי ישן, איפה האיש הזה אחוז באדם הראשון, מה הנשמה שלו ומה שורשה, יודע בשלהבת ובנר דברים נפלאים, יודע, מסתכל וצופה בנשמות הצדיקים הראשונים והאחרונים ועוסק איתם בעולם הבא בחוכמת האמת בסוד עליית נשמה. מכיר בריח האדם, איף שכמוך. מה? אוגו בוס, אתה לא אוהב אוגו בוס? מה אוגו בוס? מסתכל על נשים במכוער, מסריח מהריחות שלו, כמו שדיברתי איתכם שבוע שעבר, מהריחות בגן עדן, בגיהינום, אתם זוכרים? בקיא בכל החוכמות האלה, והם היו אצלו כמונחים בכיס. לא צריך להתבודד ולהתענות. ברגע אתה שואל, טק היה אומר, הכל טק. עיניי ראו ולא זר, אומר המערכות. דברים מבעילים לא נראו ולא נשמעו בכל הארץ מימות רשב"י הקדוש ועד ימינו. וכל זה השיג שלא על ידי שימוש בקבלה מעשית, אלא על ידי החסידות והפרישות, הטהרה והקדושה. היא הביאה אותו לידי אליהו הנביא שהיה מתגלה אליו תמיד בכל עת והיה מדבר איתו פה אל פה והיה מלמד אותו זאת החוכמה. ומלבד החקירות והניסיונות מהמופתים אשר ראו עינינו, כמה פעמים ניסינו אותו ובדקנו אותו ובחנו אותו והכל נמצא אמיתי. מה יש יותר מזה? מה השארת למשה רבנו? בוא תגיד לי מה השארת, אחרי שאמרת את כל הרשימה הזו. מה נשאר למשה רבנו? תבינו מי הוא בכלל היה משה רבנו. זה דיברת על מישהו לפני 500 שנה. מה תנאים? מה רבי עקיבא? מה משה רבנו? תבינו איזה גדולה. כותב מערכו עליו השלום, ארכידה, מדבר קדמות מערכה א' אות כ"ו. אין אצלי ספק, פשיטא לי דרבנו הארי היה נתאר באפר פרה אדומה ולכן השיג את כל זה. ואז נחה עליו רוח הקודש. והגם כי לא מצאתי כתוב זה, ליבי אומר לי שהעלים את זה הרב בהיעלם נמרץ לרוב ענוותנותו. ואני כתבתי, ליבי אומר לי שהרב חידה כותב את זה מניסיון, כי הוא ניסה את הכל ולא הצליח להגיע למדרגות כאלה. בהכרח שזה אפר פרה אדומה. אפר פרה אדומה. תראה איזה עוצמה היה לו. אז מה הרווחנו היום מהשיעור הזה? מה הרווחנו? 3 רווחים. רווח ראשון, להוריד את הגאווה שלנו, איפה אנחנו לא יודעים כלום, כלום. חוץ מכבודכם, בהמות הייתי עמך, אומר דוד המלך. מה אנחנו? חמורו של רבי פנחס בן יאיר, גם אנחנו לא. אז להוריד את הגאווה, להבין שאנחנו לא מבינים כלום. כלום, עופות מצפצפים, מה אנחנו יודעים? איפה הם ואיפה אנחנו? מה ההבדל בין נמלה קטנה לבין אריה? זה אפילו לא ההפרש בינינו לבינם. זה רווח ראשון, קצת ענווה, תכניס דברים לפרופורציה. רווח שני, להביט על הדורות הראשונים בהתבטלות. תראה מה הם ידעו, תראה. ואם הם כתבו סברה שהביאו מישהו אחר ושרפו אותו, תיזהרו. אם הוא כתב את זה מהר"ם מרוטנבורג, הוא יודע מה הוא כותב, אתה לא הבנת מה הוא כותב. התבטלות לראשונים, תתבטלו. ורווח שלישי, לייחל כבר לגאולה. כי כשתבוא הגאולה יחזור אפר פרה אדומה, אנחנו עפים, כולנו רבנו הארי. רוזמרין, שזיפים, מנדרינות, גויאבות. וכמו שכותב הרמב"ם בהלכות פרה אדומה, פרק ג' הלכה ד', 9 פרות אדומות נעשו משנצטווה מצווה זו, ממשה רבנו עד העזרא. והעשירית יעשה אותה מלך המשיח במהרה בימינו אמן. רצון השם יזכה אתכם וכל משאלות לבכם לטובה. חזק וברוך.